לא כיפה, לא ברזל, לשחרר את אוריאל! לא כיפה, לא ברזל, לשחרר את אוריאל! הסרבן הוא גיבור! אני נוסע לכלא 6 היום לבקר את אוריאל פררה, אדם שמוכן לשבת בכלא בגלל העקרונות שלו. הוא לא מוכן לדכא עם שלם, את הפלסטינים. הוא לא מוכן להיות חלק מהכיבוש. אני חושב שבן אדם כזה, שהוא אמיץ כל כך ומוכן לשלם על זה מחיר של ישיבה בכלא, ראוי שאני אעשה את המאמץ ועבור מירושלים עד לכלא 6 ואפגין סולידריות איתו. אני מקווה שזה יחזק אותו. שבת שלום לך אוריאל, מדבר איתך עומר סעד. אני כבר חופשי, אני כבר פה עומד עם כל האהובים שלך, רק מחכים שאתה תצא ותהיה חופשי. אתה אמיץ, אתה גיבור. אין הרבה אנשים שבחרו בדרך שלך, אבל אנשים כמוך הם אנשי שלום והם אנשים שיעשו שלום. כולנו מאמינים בך, כולנו אוהבים אותך וכולנו תומכים בך. אז תמשיך, תהיה חזק, תהיה אמיץ עד הסוף. כולנו אוהבים אותך אוריאל, תהיה חזק. אני מאוד גאה בך שסירבת לקחת, שסירבת לא לקחת חלק ברצח הזה. אני מאוד גאה בך, תמשיך ככה ועם עוד בחורים כמוך אנחנו נגיע לשלום. זה מה שאנחנו רוצים לחשוב עכשיו, אל תפחד. لن نخون العهد يوم